את ורד, לא? כן, ורד גבריאלוב, אני החיילת החדשה. וולקאם, חדשה וכבר צריכה משהו. את יודעת מה זה טופס 95? לא, האמת שלא, אבל אני צריכה שחרור של יומיים, יש לי צילומים של קמפיין שבוע הבא. אז אמור לי לדבר איתך. אפשר לראות את החוזה לצילומים? אין לי אותו. אז איך אני יודע אם את באמת צריכה לצאת לצילומים או לבר מצווה של בן דוד שלך? אוקיי, אני אבקש שישלחו לי אותו. ושיפורט גם כמה את מרוויחה בצילומים. מה זה משנה לך כמה אני מרוויחה? רק צריך לתת לי שחרור, לא? אבל אני כדי שצריך לתת את השחרור. אז תביא את החוזה, ואז נראה אם יש שחרור או אין שחרור. תקפיש? תודה. You are welcome. את רוצה להסביר לי מה זה? או שתסבירי כבר למוטי. תביא לי את התיקייה שלי. בטח. קודם שאלתי מה זה. זה שלי, וזה לא מה שאת חושבת. יש לך טלפון. ילד, את שומעת את הטלפון? משרד רס"ר? כן, אני מיד מעבירה. טוב, יש איזו סיבה שיש לך תיק אישי של כל הדוגמנים בו? טוב, עלית עליי, אוקיי? אף אחד פה לא מסתכל לכיוון שלי, אז השגתי מידע על כמה אנשים מהיחידה, כדי שיהיה למה לדבר איתם. מרוצה? מה זה השגת? איך השגת? זה ממש לא עניינך. וחוץ מזה שאת יכולה לגרוס את זה, אין פה שום דבר מעניין גם ככה. ילד, זה היה מהחרל"פ. יש מבצע דחוף של תרומת דם במועדון. תקראי זריז לכל החיילים, כולם צריכים לתרום. מוטי, אפשר רק להגיד לך משהו קודם? תגידי לי, את נהיית חירשת מכל הטלפונים שאת לא עונה להם? אני אמרתי לך משהו. מה את עושה פה, גבריאלוב? חלום זה לפתוח תצוגה כזאת. זה משלם. היי, ילד, איך היית? את תרומה. את רוצה לבוא לשתות מים? אני... באתי לספר משהו לדקלה. מה, מה את רוצה? מה את רוצה? לא קונה את הסיפור שלך. ויש לי קודם כל מחויבות לבוס שלי ולבסיס שלי ולצה"ל. וואלה. והבוס שלך והבסיס שלך וצה"ל יודעים שאת עושה שיחות אישיות מעקב חירום? איילת, מה את עושה פה? הרס"ר מחפש אותך בכל הבסיס, הוא צורח מדוף פצוע. בואי. בואי, שיט. אני הולכת לעשות פיפי. ספרי לי מה הפסדתי. תבוא איתך? לא. טוב. חיפשת אותי? כן. התקשרו באול מאחרה, בדקו את הדם שלך. יש לך צליאק. מה? יש לך צליאק, את יודעת, אלרגיה לקמח וזה. אין מצב שיש לי צליאק, אני אוכלת לחם ובצק כל החיים שלי. אה, 100%. אז את יודעת מה נעשה? אני אתקשר אליהם ואני אגיד להם שאת רופאה יותר טובה מהם, וכם טעו. איך זה יכול להיות שכבר יש תוצאות? צה"ל הוא צבא מאוד מתקדם, וגם המעבדות בדיקות דם שלו מאוד מתקדמות. טוב, אין מצב שיש לי צליאק, בסדר? את יודעת מה זה אומר, כן? שהבורקס פיצה שקניתי לי לצהריים, לא לגעת בו? גם, וגם שאת צריכה עכשיו לעוז את הבגדים שלך ולנסוע לבקו"ם. את משוחררת מצה"ל. מה? יש לך את כל הנסיעה באוטובוס לעכל את זה. אוקיי, בסדר. רק לפני שאני עוזבת, בכל זאת אכפת לי ממה שהולך פה, ואני רוצה לספר לך על משהו שקרה היום. תגידי, את שומעת מה אני אומר לך? כל דקה שאת פה אני בצרות. אם פתאום קורה לך משהו, אני יודע, את נחנקת מסמבוסק או משהו. אני זה שאוכל אותה. תחזי את הדברים שלך, יש לך 15 דקות לעלות על אוטובוס ולנסוע.